אוקיי, אז היי לכולם, ואתם בערוץ צופי 1, 2, 3. ואני רוצה להראות לכם את הפרומוקודים. את כל הפרומוקודים. אז בואו נתחיל. הפרומוקוד הראשון הוא, הנה, תראו. באנגלית אתם כותבים clean care. clean care. אני לא, כאילו זה כל הפרומוקודים. ואתם רואים, יש לנו חבילה כזאת. אז הבא. והבא זה thank you. הפרומוקוד הבא זה thank you. ובפרומוקודים אין כאילו רווח. אין רווח בפרומוקודים. רואים? סליחה, משהו קרה כאן. סליחה על זה. באמת סליחה. אז סליחה על הפאוזה הזאת, וזאת החבילה של thank you. עכשיו אנחנו כותבים בזה more jelly. ושוב פעם בלי רווח. more jelly. הנה more. jelly. הנה. והפרומוקוד הזה עובד. אז כשאני אגמור את כל 15 הפרומוקודים, אז אני אעשה חלק שני של פתיחת התכונה. יאללה, ג'לי פופ. עכשיו כותבים ג'לי פופ. ג'לי פופ. ושוב פעם יש חבילה כזאת קטנה. עכשיו אנחנו בפרומוקוד הבא כותבים ג'לי 4 תוד. הנה ג'לי 4 תוד. הנה תוד. ג'לי 4 תוד. ומה אנחנו מקבלים מזה? חבילה קטנה. זה של זה. אז עכשיו אנחנו כותבים נליטוס. הנה נליטוס. הנה, ועם זה אנחנו מקבלים את החתלתול הזה, את החתלתול החמוד הזה. אז הבא אצלנו זה טוי קלאב. הנה כותבים טוי קלאב, ומקבלים שוב פעם את המתנה שלנו בפרומוקוד הזה. תודה לאבטר וורז, באמת שעשה לנו הרבה פרומוקודים. טוב, הבא. עכשיו זה אנחנו כותבים פיצניה. הנה. הנה פיצניה. סליחה, אולי משהו לא טוב. כן, כי כתבתי. הנה, פיצה. אחר כך זה. ובמקום, לא כותבים I, כותבים Y. הנה. וכתבתי את זה נכון. וזה עם הפיצניה. סליחה. לשנייה פתחתי. סליחה. ועכשיו זה מהפרומוקודים הישנים. זה סולפנס. פעם כשאבטור וור היה מאוד ישן, אז פשוט היו רק 3 פרומוקודים. ואחד מהם זה סולט. עכשיו זה קולור מיהו, זה לא מהישנים, זה מהחדשים. קולור מיהו.
אז עכשיו אנחנו כותבים ריין בגיפט. הנה. ריין בגיפט. גיפט. ואני, האמת היא, אני כתבתי את כל הפרומוקודים ודף. הנה, בינתיים סופרים, יש לנו 2 כאלה, אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה, ואחד כזה. עכשיו זה אלי גיימר, זה גם מהישנים. אלי גיימר. אלי גיימר. הנה מהישנים. ויש לנו גם מתנה אחת כזאת. אז עכשיו זה גם מהישנים, זה לונטיקוס. הנה. לונטיקוס. והנה, זה אחד כזה. אז עכשיו זה רבו פרי עכשיו זה רבו פרי. סליחה. הנה רבו פרי. רבו פרי. זה פרומו קוד. הנה עוד אחד כזה. ורב סטייל. וזהו, גמרנו עם הפרומוקודים שלנו. רב סטייל. עכשיו אני אביא מהבית השני, הבית הזה, גם למעלה היה לנו. וכזה היה לנו. סליחה, עכשיו אני מביאה מהבית הזה. הנה, סליחה. הנה. אני מביאה את זה, אז את זה, ואז את זה, ואז את זה. יואו, כמה מתנות מהפרומוקודים. וואי וואי וואי. ממא מיה. יואו, הנה, ומגיעה לבית הגדול הזה. הנה, לבית הגדול הזה מביאה. ותחכו לחלק הבא, שבו אני אפתח את כל המתנות. שזה, את זה אני שמה ליד זה, ואת הג'לי אני לצערי צריכה לשים כאן, כי זה בבית הזה. את הדובון הג'לי אז כאן, וביי, נתראה בקרוב, ביי.